חברים, מה קרה לכם? תשאיר דלו. אל זרוק פנימה. הלו. אל זרוק פנימה. כן, הם רוצים שצריך גם. יואו! אל תינה. הלו. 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 עזוב, לא בדיוק. מה אחר? בוא לפה עכשיו. בוא לפה עכשיו. הוא בורח מעבר לגדר. התקלות בין צוות צילום לאוהד. איזה קטע זה היה. מני, מה יש לך להגיד על זה לעיתונות, מני? זה שכונה, זה שערוריה. שכונה? זה פרשה שאין דברים כאלה. שער בני ולחדרה.